Lots of folks back east, they say, leaving home every day, beating hot old dusty way to the California line. Across the desert, sounds the roll, getting out of that old dust bowl. Think they're going to Sugar Bowl, but here is what they find. Police at the port of entry say, you're number 14,000 for today. Oh, if you ain't got the do-re-mi, boys, you ain't got the do-re-mi. Well, you better go back to beautiful Texas, Oklahoma, Kansas, Georgia, Tennessee. California's a Garden of Eden, a paradise to live in or see. But believe it or not, you won't find it so hard if you ain't got the do-re-mi. A home, a farm that can do nobody harm, or take your vacation by the mountains or the sea. Don't trade your old cow for a car, you better stay right where you are. Better take this little tip from me, 'cause I look through the want ads every day, and the headlines on the papers, all they say, oh, if you ain't got the do-re-mi, boys, you ain't got the do-re-mi. Texas, Oklahoma, Kansas, Georgia, Tennessee. California is a Garden of Eden, a paradise to live in or see. But believe it or not, you won't find it so hard if you ain't got the do-re-mi. עוזי, אין לי מספיק כפיים, חוק כפיים, אם אפשר עזרה מהקהל. היי עוזי. היי עמית. אתה היחיד בכל הארץ שאני מכירה שמנגן בבנג'ו. לצערי. גם אני. היום שמעתי שיש רק 5 בכל הארץ, האם זה נכון? יש שמועות, כן. האם אתה מכיר... אם אתם מנגנים בנג'ו, חפשו אותנו בעמוד הפייסבוק. אתה מכיר גם מישהי שמנגן בבנג'ו או רק מישהו? בארץ? לא. אחת? לא? אין. טוב, אני אגיד לך, מהיום קצת קראתי על הבנג'ו וגיליתי שיש בנג'ו של 4 מיתרים, 5 מיתרים. 6 ו-12. 12 לא הכרתי. אז 4, 5 ו-6. היה שווה להגיע. אז זהו. אז מה שאמרו בעצם זה ש-4 ו-5 זה... ו-6. לא, 4 ו-5 זה לכאלה שיודעים לנגן בבנג'ו, ו-6 ו-12 זה לכאלה שיודעים לנגן גיטרה, אבל הם לא רוצים ללמוד כלי חדש, אז הם מנגנים בבנג'ו כי זה קל, כי זה אותו דבר. מה זה? כן, כי גיטרה זה 6 מיתרים, או 12 זה כאילו 6 כפול 2. ופשוט רוצים את הסאונד של הבנג'ו. תכלס, אני גם חייב להתוודות. יש לי בנג'ו 5 מיתרים, אבל אני קצת מרמה והרבה מכוון כמו גיטרה. אוקיי. שזה... אני לא מאמינה ש... ועוד הזמנו אותך בתור. בתור בנג'ויס. הבנג'ויס היחיד שאנחנו מכירים. אז כן, סורי. מה זה אומר? אבל הכיוון נורא נורא קשה של הבנג'ו ושל הגיטרה הוא קל, או איך זה עובד? זה עניין של הרגל פשוט, זה לא, כאילו הכיוון של הבנג'ו, יש כיוונים של אקורד פתוח, שבעצם זה מין כזה. ככה שפורטים על כל המיתרים ויוצא אקורד. וגיטרה זה לא ככה, פשוט זה עניין של הרגל, צריך להתרגל לכיוון הפתוח, וגם הטכניקה של יד ימין הפורטת היא שונה מאוד. אם אתה ימני, יד ימין. אם אתה ימני, כן. שלא כמו אליזבת קוטון, שבוא נשמע אותה עכשיו. קדימה.